שלום חברים, כאן הסרטון שלי והרצון, ואמרתי לכם בשעות, לא בסרטון האחרון שיהיה סרטון, אני לא אמרתי נראה לי שיהיה סרטון, אבל השגתי רק לו במיוחד שקוראים לו ספאונקי 1.5 ביליון. מדי פעם באמצע אני אעצור את הסרטון ואחר כך אני אעלה את הרבה סרטונים, כי הסרטון קודם לא עלה והוא היה מעל, אסור שהסרטון הזה יהיה מעל 15 דקות, אז אני כל מדי פעם אעצור. אוקיי חברים? יש לי נקל בוקים לפתוח, אני רוצה לפתוח. נתחיל מזה, אוקיי חברים? אני רוצה שיצא מזה לקרוא, פעם אחת יצא לי, אני רק הולך מהספר. ביי. קשה לי מאוד להיפרד. לא, אתה לא מאמין. בוא נבדוק מה עם הספונקי או לא. חברים, מה אתם אומרים? יצא לי משהו טוב? עוד 3 שניות. אני מפחד לפתוח, אני מפחד. זה בא עולה. רגע חברים, אני רוצה לבדוק משהו. אם אפשר לעשות את זה. אני חושב שזה... אני רוצה לבדוק אם אפשר לעשות משהו. משהו במיוחד. אני אעשה לבוא לפה. כן, ככה אני יכול לפתוח. אתה מוזל אם אני אהיה בריין רוט. מה אני אנסה להיות בריין? אני אקנה את הזה מהחנות, ואז אני אנסה לפתוח את הריבוקס פה. הנה. לא, זה באמת טוב ממש. לא טוב ממש. שהוא מולה מיליון. חברים. אני לא רואה. יש לי 3 כאלה. יש לי 3 כאלה. 2 פה. אתם רואים 2 פה. ועוד 1 דיימונד פה. חברים, חלוקה על מה יהיה עוד ספוט. חברים, אני כנראה שזה הסרטון להיום. אם נהנתם, סתם. אני אחזור לכם עוד... יאללה, חלק. בואו נראה מתי אני מקבל משהו. אני כבר לקבל משהו. חברים, מה אתם אומרים שאני צריך לקבל? משהו יותר גרוע. אתם חושבים שהסרטונים שלי טובים כמו... אני חושב שהם גרועים כי אף אחד לא צופה בהם. אז זה הם גרועים. זה לדעתי. זה הדעה שלי. אין לי צופים על הסרטים האלה. אין כלום. אז אני יודע שהם גרועים. אני גמור. חברים, יכול להיות שאני אשאר לאיבנט הזה. חברים, אחרי שאני פותח את זה, אני מחבר את השעות הזה, אחרי זה השעות היום האחרון להיום. הסרטון והשעות. שתיים זה האחרון להיום. אם מגיע לנו לעוד 5 מנויים חדשים, 3 מנויים אפילו, 10 לייקים חדשים,
200 צפיות, אז על הסרטון הזה אני רשמית מחלקת 2 הוטספוט בדידוס, אותו ותאגיד שלמה. בואו נוציא קול. 7 אני יודע קול. אני מוציא קודים, כן חברים? לא יודע, אין לי מה לעשות, אני אחכה לדעת עד ש... אני יכול כבר לקבל את זה שלי. וואי, פתאום אני מקבל אותו מה הכנתי? לא זוכר מה הכנתי. שמתי... אני לא זוכר מה שמתי. יש זוכר מה שמתי במכונה. טוב, לא מעניין, אחר כך נבדוק. ואני חייב שאם הוא מביא מעל 380 ושמתי בו משהו טוב, אני לא יודע מה אני עושה. אני שמתי שם דברים טובים. אם אני לא טועה, חברים, אתם מרשימים לערוץ, נכון? אני מקווה. כי אם לא, אני אבכה. כל פעם שאתם לא נרשמים לערוץ, ואתם לא שמים לייק וזה לא גלה, יורד לי דמעה אחת. כל פעם שאתם שמים לייק וזה, זה עושה לי מינוס דמעות. יש פרסונה סניור. אני לא יכול לעשות אותו עם טריפנט. כאילו אני אעשה אותו ואני לא יכול לעשות אותו בסרטון. שאני אפילו לעשות אותו כי אתם רואים שיש לי מקום בכלל בבייס. אם היה לי מקום בבייס הייתי מאוד שמח. כמה פעמים קיבלתי 1, 2 טוב שנייה נעשה משהו חברים אני יודע שיט לא שיט חברים בזבזתי מה אני סורי סורי גייז הכל אצלי אני אמזיק עליי משהו סקיבידי טוי חברים מישהו רוצה לעשות טרייד אתם יודעים שיש כאלה שאומרים יש 1% רק שיכול, יש 1% בערך שעולים על זה כי שתסתכלו מה קורה? זה מחליט יש כאלה שאומרים שיש רק 1% מהאנשים שיכולים אני יכול אני מקווה שאני יכול חברים מי שלא יודע אני אראה לך אתם עומדים מול זה שמים את זה בשביל שלושת לפחות את זה ואז קופצים ככה ואז מפילים את זה באמצע שאתה מעל זה זה לא קשה
אני אראה מה אני יכול להשיג לכם. לייקים בלוקים אני לא כל כך אשיג מפה. בואו אם אני כן אשיג לכם מפה. החלוקה ביום שישי. עוד דקה חברים. ונפתח. 50 שניות. אני מתרגש. מה איתי? 51 שניות. 50. טוב, ככה אני עושה שזה יורד עד ל-42. איך עושים את זה מהר? חברים, חכו, אם אני אעשה ב-30 שניות במהירות את כל המפה, אני מנצח. שיט, חברים, אין סיכוי, נכשלתי. אל תאמינו בי. אתם סתם תפסידו מההסכם הזה. הנה, אמרתי. רגע, החלטתי על האחרון. יש, חברים, אני עושה את זה בלט. אני מקווה שיצא את משהו, איכשהו יצא. אני מקווה שזה יצא בצבע. חברים, אתם יכולים לראות. נו, מה יהיה עוד ספורט? מה? 2.5 מיליון? ומה זה? No my hotspot. זה hotspot? לא, זה משהו אחר. רגע, עשה לי את זה כבר פעם אחת. היה לי את זה כבר מזמן. רגע, מה אני הכנסתי בשביל הדבר הזה? שמתי שעון ועוד משהו. חברים, בשביל הדבר 2.5 הזה, אני הכנסתי דברים פי 3 יותר טובים מזה. יצאתי נובר. יאללה חברים, זה היה הסרטון להיום. אני מקווה שאהבתם, תתראו בבית סתם. שימו סאב.